ערב טוב לצופות ולצופים של ערב החדש בחינוכית, ושלום לסמי סירואה, מתרגם אותנו לשפת הסימנים. היא פה ממש חיה ונושמת בינינו, מלחמת הסחר בין ארצות הברית לסין. ננסה להבין כיצד היא תשפיע על הכלכלה העולמית. מוסלמים במדינת היהודים, ספר חדש מציע מבט מעמיק ושונה על הקהילה המוסלמית בישראל, לא בצבע אחד. ויקיפדיה העברית חוגגת השבוע 15 שנה לקיומה, על השפעתה ותרומותה החיובית וגם השלילית מיד. יש נביא בעירו, בבית אביחי, מתקיים השבוע כנס על הנבואה הישראלית, ננסה לטעום, ונסיים בספר 4 שנים ברואנדה, דוקטור תמר שק, על חוויותיה בבית יתומים ברואנדה של אחרי הג'נוסייד. אז כן, אפשר לאשר, אפשר להודיע באופן חיובי. יש מלחמת סחר בין ארצות הברית לסין. כיצד המלחמה הזאת תשפיע על הכלכלה העולמית? שלום לטל רשף, מומחה לכלכלת סין. שלום, שלום. אוקיי, אז בעצם בוא תן לנו את ה... תן לנו תיאור מצב, מה קורה כרגע, על מה העלינו האמריקאים ומה הם עשו, מה היה? התלונה של טראמפ, אני אפילו הייתי נזהר מלהגיד האמריקאים, היא לגבי עניין של מלחמה לא הוגנת, שסין מנהלת מזה עשרות שנים, לא רק מול ארצות הברית, אבל מה שמעניין אותו זה ארצות הברית, שזה... נושא של גניבת מידע טכנולוגי, קבלת יתרון לא הוגן, עידוד של הייצוא בעזרת כלים של מדינה, ומניעת יבוא, צמצום היבוא מארצות הברית, מה שגורם לכך שארצות הברית גם מפסידה טכנולוגיות וגם מפסידה בסחר חוץ. יפה, אז האמריקאים אומרים, טוב, נגמר המשחק הזה, וצריך להגיד גם, צריך להזכיר כמובן את החוב העצום של אמריקה, הר הטריליונים של הדולרים שהאמריקאים חייבים לסינים, שגם הוא משפיע פה על המצב. מה טראמפ בעצם אומר לסינים עכשיו? איך הוא מייצר את מאזן האימה הזה מחדש? תראו, הוא קובר עם האמירה האמריקאית הוותיקה, no more Mr. Nice Guy. הוא אומר, הנשיאים הקודמים היו נחמדים אליכם, נגמר. אם אתם פועלים בצורה לא הוגנת, אני פועל בצורה לא הוגנת. אם אתם תוקעים מקלות בגלגלים שלנו, אני נלחם בכם על ידי מלחמת מכסים. עכשיו, הוא משתמש פה באיזושהי נקודה מאוד מאוד ברורה. היבוא לארצות הברית מסין גדול הרבה יותר היבוא האמריקאי לסין. סליחה, היבוא מסין לארצות הברית הרבה יותר גדול מאשר היבוא מארצות הברית לסין, הרבה יותר גדול. זאת אומרת שהוא בא ואומר, אני הולך איתכם עכשיו במלחמה, 30 מיליארד דולר מכסים. אתם גם רוצים? אני נותן 200 מיליארד. באיזשהו שלב אנחנו נגיע לכך שאתם כיסיתם את כל היבוא מארצות הברית, ולי עדיין יש מאות מיליארדים בשנה שעדיין לא כיסיתי. כי האינטרס שלכם יותר גדול. הסינים חייבים למכור בארצות הברית, זה השוק החשוב ביותר בעולם, עדיין הכלכלה החזקה בעולם, והם צריכים את השוק האמריקאי. אגב, הוא עושה את זה גם מול האירופאים, כלומר, הוא מפעיל עליהם את אותו לחץ. יש שיגידו לחץ לא הוגן, לא הגיוני, אבל הוא בא ואומר להם, נגמר המשחק, אני מעלה פה מכסים. וגם מול קוריאה, גם מול יפן, גם מול מקסיקו וקנדה, שהם חברות בנפטה עם אחדים ארצות הברית, למעשה הוא מנהל מלחמה כזאת נגד כל עולם החברים שלו. השאלה באמת, האם העולם, שוב, השאלה באמת, תראה, לחזות את העתיד היא טעות, אומנם יש לנו אייטם על נבואה. נביאים, יפה, אבל אנחנו רואים כבר את ההשפעות המיידיות. גם על הכלכלה הסינית, גם על הבורסה הסינית וגם על המטבע הסיני. אני חושב שיש פה אפילו השפעה שהיא הרבה יותר מדהיגה. אני חושב שהקרקע רועדת עכשיו מתחת לרגליים של סין בצורה שהיא לא לגמרי חזתה. מכמה שמה שאני רואה שמגיע אליי בשבועות האחרונים זה שמתחילה ביקורת פנימית בתוך סין על ההתנהלות של הנשיא. וזה והנשיא שי הוא הרי בתקופתו צומצם חופש הביטוי. כלומר, אתה אומר, למרות צמצום חופש הביטוי, למרות ההסכמים עם פייסבוק וגוגל אין אפשרות, נשמעת ביקורת של גורמים בתוך הממשל, אקדמיה וכו'. זה מגיע מהעיתונות, זה מגיע מהאקדמיה, זה מגיע מתוך הממשל. ומה הם אומרים לו בעצם? למעשה מה שהם אומרים לו זה שזה היה מוקדם מדי לצאת למלחמה כזאת. סין עדיין לא חזקה מספיק, עדיין אין לה את הטכנולוגיות, אין לה מספיק עליונות. היא תלויה למשל בשימוש בדולר. היא תלויה ביבוא שאמריקאים עושים מסין. ואם אנחנו מאבדים את כל אלה, אז היכולת שלנו להגיע למקום שבו אנחנו לא נהיה תלויים בזה. נפגמת. ואיפה סין עומדת היום? בעצם דיברנו לפני השידור, דיברנו על כך שהמודל הסיני היה יפן. יפן הגיעה בשנות ה-80 לשיא כוחה, מאז היא בירידה, היא בסטגנציה מוחלטת, אבל גם בגלל, שוב, במצב שאין בו בעיה בסין, בגלל מצב של ילודה אבל
איפה סין עומדת היום מבחינת מה שהיא רוצה להגיע? סין באמת נכנסת לאיזשהו אימות שהיא עלולה להפסיד בו יותר מאשר היא תרוויח ממנו. חלק מהדברים, כמו שאמרת, בפרמטרים של הבורסות, כבר ראינו את זה. זה יכול להיות ברמות יותר קשות מזה. סין שואפת לא להגיע למאזן סחר כזה או אחר. היא שואפת להיות מעצמה עולמית מובילה. מעל ארצות הברית, מעל השוק האירופי. זאת המטרה שלה. יש לה מנהיג שבכנס של, בוועידת המפלגה של חודש, של סוף השנה שעברה, הוא קיבל הרשאה להיות מנהיג למשך כל חייו, ואמצעים חזקים בשביל וסק. כלומר, הוא אמור להיות עכשיו המנהיג החזק שמוביל את סין לעבר העתיד שלה. אבל מה, שוב, הקטר הסין, אנחנו יודעים, הקטר הישראלי הוא הטכנולוגיה. הסינים שאוהבים את טכנולוגיה. הם לא יצרני טכנולוגיה עילית חדשה, למרות שהם גם, יש להם את המומחיות שלהם בסייבר. הם, צריך לומר, הם מגיעים לכל מיני מקומות בעולם, הם נוגיד, לוקחים בלי רשות טכנולוגיות ומשתמשים, כל מיני טכנולוגיות. זה אחד הבעיות הקשות של חברות שסוחרות עם סין, מאוד מאוד להיזהר. אין חוקים הרגילים, לא תופסים עליהם. מה הם רוצים להיות? הם רוצים להגיע, איך הם רואים את עצמם? הם קונים באפריקה, בכל מקום הם נמצאים עכשיו. תראה, הדברים הם מאוד פשוטים. הנשיא שי ג'ינפינג בא ואמר את זה בנאום שלו אז, באותה ועידה, בצורה מאוד ברורה. בשנת 2049, כאשר ימלאו 100 שנה להשתלטות המפלגה הקומוניסטית על סין, אנחנו רוצים להיות המעצמה המובילה של העולם. נקודה. זה אומר כלכלה, זה אומר טכנולוגיות, זה אומר גיאופוליטיקה, זה אומר צבא. זה אומר הכל. עכשיו, אם אתה נמצא עכשיו במצב שבו אתה תלוי בטכנולוגיה האמריקאיות ובמחקר האמריקאי ואוניברסיטאות האמריקאיות, ועכשיו אתה נלחם בהם, יהיה לך קשה מאוד להגיע למצב שבו תבנה את המחקר על הרגליים שלך. כי אין לך את זה עדיין. עדיין לא. טל רשף, מומחה לעסקים וסין, תודה רבה לך שהגעת. תודה לכם.